שעת הסיפור של שפן עם שפם, מאת סיגל מגן. שפן עם שפם אוהב סיפורים שכותבים ילדים. הוא שומר את הסיפורים ששולחים לו ילדים בתוך תיק מיוחד. בכל יום, בשעה 2 בצהריים, הוא מוציא מהתיק סיפור אחד ומקריא אותו לחבריו, לקיפודים, לילדים וגם לגמדים. כל יום החברים מצפים בכיליון עיניים לשעת הסיפור, והם חושבים, איזה סיפור נשמע היום? סיפור על חלום, על חתול כתום, ואולי זה יהיה סיפור על אופניים או על כדור. גם היום החברים מחכים ומצפים. והנה, השעון מראה את השעה הנכונה. השפן עם השפה מוציא דף מתוך התיק, ומחייך חיוך רחב. רוצים לדעת למה? הפכו את הדף עכשיו.